מדבר עליו זה השפרום של ההתנגדות, עכשיו אם יש לי כמה ארים שנמצאים במקביל אז אני צריך לעשות את זה ואז להכפיל אותם? אבי, אפילו ש... להכניס אותם במוסחים. אבי, לעשות שקול של כל הארים, לעשות שקול של כל היביבים. אבל אם יש לי כמה אלפים, אבי, יש לי כמה אלפים שקולים לפי שאלה. זאת אומרת, הר טבעינים בדבר כזה זה זה שאלה. אולי יפה, נראה מה שאלה. זאת אומרת, אם אני עושה טבעינים... מה שאלת, אם זה... לא, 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 זה טבעינים. תפתח את המסכון, תראה כל המסכון שלך, מחלק זרם עם זדים. ואם רק יש דברים. או משולש עם זדים. יש כאילו קבל, אם עדף לא. עד רבה, זה המקרה האמיתי. אתה לא מנה לו שאלה, כשאתה פרטי, של כל הלאה. שאתה נעשי נמס, הזד שווה מאה. אוקיי? גם תפתח לדף של... דף התחוזת זכות של החגש, יותר כתוב ליד הנגד, ZR שווה R. אני מקודם אמרתי לך, XR שווה R, יש כאלה אפילו מסכים עוד יותר כללי. העקבה של הנגד, זה הוא עצמו. אוקיי? שאתה אפשר להשיג את זה גם ככה. אם טוב. אוקיי. בוא נמשיך. כל העניין הזה, הכוכב משולש שהיו נשים עכשיו עם הזדים, זה נובע מזה. הכוכב משולש, אתה תראה שאתה תשתהל ועובד בתלת פאזי. תלת פאזי זה זרם חילופין. שם יש את הזדים מהימין ולשמאל. זה לא סתם כתוב מזה, אחי. זה לא סתם. שרמון, המורה שלי, למד תורת החשמל, הוא למד קודם כל זרם חילופין. היינו, חלה למד זרם חילופין. זה מה שהוא למד באוניברסיטה. לא, זה דווקא... יש בזה המון מין היגיון. מי שחושב על זה, יש בזה המון מין היגיון. הוא למד את המקרה הכללי, אחרי זה היה תקופה מסוימת, אמרו, תשמעו חבר'ה, תשימו את הדירות אפס, תשימו כך וכך, קיבלתם זרם ישר. והכל נהיה, אנחנו הולכים כאילו בשיטה השנייה, כי השיטה הייתי צריך קודם כל להיות ברקע מתמטי גבוה מאוד, כבר לדעת מספרים מרוכבים, לדעת מה זה וקטורים וכו'. זה יופי, באוניברסיטה. אבל אנחנו הולכים בשיטה שמתחילים מ-0 ומטפסים. אז מה עשיתי? לימדתי לך זרם ישר, ועכשיו אני מראה לך כאילו אני מנפח איזה, מכליל איזה. אוקיי? צריך להבין שאחרי זה, כשאתה קורא את המחברת, תבין, כל מה שאתה לומד עכשיו בזרם, חילופין זה האמיתי, והזרם ישר זה מקרה פרטי, אוקיי? בסדר, אנחנו נראה, זה כבר נכתוב פעם הבאה, נוסחה של הספק. מה זה הכוכבים? זה היה בריבוע. זוכרים, נראה למדתם משהו מספר צמוד? למדת מספרים מורכבים, סדר לך כולו, למדת מספרים מורכבים. מה זה מספר צמוד? צמוד מדי? לא עכשיו. אתה בשבת לא ראשון, עזוב. צמוד יש לנו מדומה. נכון. צמוד למדת. מספר צמוד? שנייה, מספר צמוד, יש לי פה את הכל. זה מספר מורכב, זה הצמוד שלו. מה יותר? זה המינוס שלו. זה מספר מורכב, זה הצמוד שלו. עשינו את זה, כשאנחנו לקחנו את המחנה, שמנו את זה בתור שבר. אתה יודע לך, הרופאי שבין, שבין, כדי... מה אתה מדבר? בואו תראו, תכלס, מה עושים את זה. 2 i פלוס 3? כן, גם. עכשיו, אני לא צוחק, אולי תביאו את החוברת או המחברת, לא יודע מה, שיראה שתהיה לכם בקלסר. עשינו את זה. אתם צריכים עכשיו לעשות הרבה מתמטיקה, שיהיה לכם כבר, זה חלק מהקלסר של החשמל. אוקיי? גם. שרפצתי להגיד, בואי, לתרגיל שלנו. R כמה היה שווה? 2. עכשיו בוא נחשב x, n, ונחשב גם את x, c. הנוסחה אומרת ככה, x, n, j, אומגה, n. חבר'ה, אם אני אכתוב ככה את הנוסחה, j, שתי פאי, f, n. אותו דבר. איפה? יש ספרים שכותבים ככה את הנוסחה. זה אותו דבר. אותו דבר, אומגה זה שתי פאי, f. תמיד, הנה. חברת החשמל לא נותנת לך אומגה, נותנת לך
ב-F, בדרך כלל בארצים. אז אתה מזין, 2 כפול 50 מרץ, נגיד מרקים חברת בשפן נציב, גם טיים, גם טיים, שמקבל תוצאה. אז שני הדברים האלה זה אותו דבר. אוקיי, לא צריך להיבהל מזה. אבי, במחשבון אנחנו לא שמים את ה-I, את ה-J בהתחלה, נכון? לא, במחשבון אנחנו עושים את ה-J בסוף, אמרתי. צריך לשאול עוד פעם, כמה עושים בסוף. אבל כל הספרים קוראים תמיד את ה-J בהתחלה. פה. וככה זה הנורמה. J בסדר. אז זה J, כמה יצאנו הרגע 750? הנה. עוד דבר, מתי טוב להשתמש בזה, מתי טוב להשתמש בזה? אם נותנים לך, הלאה, השאלה את ה-F, אז תציג את ה-F. אבל בהתחלה אמרו לי את האומגה, אז מה עשו, יש כאלה מתוחכמים. הוא אומר, מצאתי את ה-F, אז הוא יצא לי את ה-F כאן. דביל, אבל זה יצא לך 750. אבל בגלל שהוא עיגל קצת, יצא לו 749 נקודה, אבל איזה מספרים מגעילים נתת. לא, זה נתן מספר עגול, רק אתה לקחת חלק מהספור. כפול 3. כמה שווה? כפול 3. האל. אל, סליחה. כמה האל שווה? 3. 3. כמה זה? 2,250 ראי. אמור לכל יס? 2,250 ראי. כן. שווה 2 קילו, 2.25 קילו, ג'י אום. או ג'י, קשה להגיד את זה. הגודל של ה-X של ה-F, 2.25 קילו. קרוב במובן מאליו שהזווית שלו היא ל-90 מעלות. ככה זה. נקודה. אתה גם רוצה את זה? כן, כתוב, מה אתה רוצה? אין מה שכתוב כפול J זה ב-90 מעלות. טוב. XC. X זה נכתוב מינוס J, 1 חלקי אומגה C. שווה מינוס J, 750. כמה זה C אמרתי? מומלץ מאוד לעשות את זה עם הכפתור של 100 שקל, כן? שלא תתבלבלו. אבי, שכחת לעשות על ה-XC את הקו למטה. מתחת ל-XC אין צריך להיות קו. אתה יודע להוסיף קו באקוויז'ן או לא? אני כבר עשיתי, אני כבר התקדמתי כזה. איך אתה עושה? תראה לי איזה תוכנות. איזה התקדמות? יש לך קוויז'ן, נכון, בסדר, טוב. אני עושה מינוס I כפול ושם את ה... לא, לא עושה.